הבא, האוכלוסייה הנזקקת לשירותי הביטוח הלאומי היא בחלקה הגדול אוכלוסייה חלשה, נכים, מוגבלים, זקנים, אבל בביטוח הלאומי החליטו להתייחס אליהם כמו אל לקוחות עסקיים לכל דבר ועניין. מרכז שירות טלפוני, טפסים באינטרנט, הכל טוב ויפה, רק לא מתאים לרבים מהלקוחות האלה שזקוקים קודם כל לטיפול אישי מקצועי פרטני, אבל לא מופרט. שלום לחבר הכנסת אילן גילאון, יושב ראש סיעת מרץ, ושלום לחיים רייזלר, מנהל פורום ביטוח לאומי בפורטל תפוז ויושב ראש עמותת קטועי הרגליים בישראל. אני עכשיו מנסה להבין מה המשמעות של זה. אני מתקשרת עכשיו כנכה לביטוח הלאומי, לברר מה זכויותיי, לחפש תשובות לכל מיני עניינים שמטרידים אותי, ומה אני שומעת מנגד. אז אם את מתקשרת למוקדן, אז הוא אומר לך, דבר ראשון, יחזור אליך עוד יומיים שלושה, כי הוא לא יכול לענות לך. במקרים גרועים יותר, הוא נכנס עם קוד מיוחד שהוא קיבל, לתוך הפרטים האישיים שלך, ולצערי, זה גורם למצב שכל מיני חברות אחרי זה פונים אליך בכל מיני הצעות, ופוגעים בפרטיות שלי באופן קבוע. אתה אובייקט לשיווק. לשיווק. אתה נכנסת לפילוח. עכשיו אני רוצה לדעת, מי אלה האנשים שעונים לחיים רייזלר בטלפון? האם הם עברו הכשרה? האם הם יודעים? האם הם מכירים את נבחי הביטוח הלאומי ואת פרטי הפרטים של הבירוקרטיה? תראי, יכול להיות שהם עברו איזושהי הכשרה בסיסית, אבל תראי, אני עוסק הרבה מאוד בנגישות היום. ומסתבר שלא יעזור שום דבר. בסוף, בקצה של הקו, ה-GPS האנושי הוא ה-GPS שקובע. תראי לעצמך שאבי עליו השלום בחיים, כשהוא היה אדם בן 88, הוא מתקשר לטלפון כזה, אז בדרך כלל, אם אתה רוצה ניידות כללית, תעשה 8, ואם אתה רוצה נכות כללית, תעשה 4. אין שום סיכוי שהאנשים האלה ימצאו מזור, הוא גם לא יודע לערוך את עצמו, זה נקרא נגישות לנגישות, ולכן מה מסתבר? שבסופו של דבר יכול להיות שהכוונה הייתה טובה, אבל התוצאה הייתה מאוד רעה, כי המוקדים האלה הם שניתקו את האזרח מן המוסד בעצם. אז בואו נלך רגע לכוונה, באמת בשורה התחתונה יש פחות אנשים שיכולים לצרוך שירותים. נכון? פחות ופחות אנשים שזקוקים לשירותים מהמדינה, אבל לא יכולים לצרוך. אולי זה מין תרגיל חסכוני כזה. זה כביכול להנגיש את זה, שלא תצטרך לחטט את הרגליים, ולא תצטרך ללכת, ואתה יכול לפתור הכל בלחיצת כפתור מתוך הנחש, כולם שולטים באינטרנט. הנה, אני למשל ולכולם יש אינטרנט. בכלל לא. לרובם בהחלט יש, אבל באוכלוסייה הזאת שבדרך כלל צורכת את שירותי הביטוח הלאומי, יש הרבה פחות מאשר בשאר האוכלוסייה, ומסתבר בסופו של דבר שהאדם צריך לפתור את בעייתו בקול אנושי וחם, שיודע גם על מה מדובר. אותם אנשים שנמצאים במוקד לא יודעים שום דבר, הם יכולים לרשום תרשומת, לתת תזכורת. של עובדות קבלן, שחלקם אגב מאבק של חברת הכנסת שלי יחימוביץ שהרגע יצא מהאולפן. יש כמה פנים לזה. הנושא של החיסיון הרפואי מצד אחד, הנושא של ההפרטה, אנחנו מדינה במכרז, תביני, כל שירות במדינת ישראל ניתן לביצוע לחברה קבלנית. בסופו של דבר מה שנצטרך לעשות זה לתת את הניהול של מדינת ישראל לקבלן טוב, מחוץ לארץ, שנהל את כל העסק. זאת הבעיה. עכשיו, הביטוח הלאומי, מה בעייתו? ובאמת, אני צריך להגיד עם יד על הלב, יש שם אנשים חדשים וכוונות יותר טובות ופתיחות הרבה יותר גבוהה מאשר הכרתי אותה קודם. אבל מדובר במדיניות מרכזית בסופו של האוצר, של מדינת ישראל, של הממשלה, שצריכה בסדרה של חוקים להסדיר את העניין הזה. חבר הכנסת גילאון, השורה התחתונה היא, יש יותר כסף בקופה, כי פחות אנשים מגיעים כדי לקחת את השירותים שעולים כסף. לגמרי, כי אנשים לא יודעים את זכויותיהם. תסתכלי כמה משרדים שמתווכים כדי להגיד לאנשים על זכויותיהם. אז אולי זה טריק לחסוך, כי אתם ושכמותכם לא חסכונים. תסתדרו לבד, נו. זה מתחיל גם בוועדות הרפואיות. שמה שקורה בוועדות הרפואיות, אומרים שהרופאים יש להם החלטות סוברניות. אבל זה לא נכון. זה ממשיך שהביטוח לאומי מערער על עצמו, עובד בשיטת מצליח, בדברים שאי אפשר לתאר אותם. אנשים היום לא מקבלים את הזכויות שלהם למרות שמגיע להם. רופא שנותן החלטה, ואם היא לא מתאימה למוסד, הוא לא יהיה הרבה זמן רופא בוועדה. זה פשוט אבסורד. מה שעושים. אתה מדבר על שחיתות. מה שמתאר חיים רייזלר זו שחיתות. הייתה כבר פנייה של מבקר המדינה גולדברג בזמנו, אליעזר גולדברג, שאמר שיש להפריד את מקור התשלום ממקור הסמכות של הוועדות.
בינתיים הדברים האלה לא בוצעו. אני לא יכול ללכת כל כך רחוק ולהגיד מה שכאן חיים אמר. זה שילוב וניגוד אינטרסים במקום אחד, זה מה שאני אומר. בשורה האחרונה, הביטוח הלאומי אחרי 61 שנותיו, הוא אין לו, לא יודע את זהותו המינית, הוא לא יודע אם הוא ביטוח או שהוא מז, ולכן הוא חושד בכל המבוטחים שלו. ולכן הוא מחפש מי מרמה אותו, אבל כל זמן שהביטוח הלאומי מסתיר מידע מיותר אנשים מאשר אלה שמרמים אותו, התיקון צריך להיות לכיוון של המבוטח ולא של הביטוח. רבותיי, אני מאוד מודה לשניכם.